מחוות שום אישית מוגשת לצד לחם לוהט, עגבניות מוצרלה, צ'יפס בלי שמן וטונה. הרבה פעמים אוהב שמגיעים אליי אורחים לעשות להם ארוחה כלילה, מדליקה, כזו שלא מחייבת. נכון, הגעתם לבית של שף, אבל עדיין אפשר גם לאכול דברים מגניבים וכלילים. אז תראו איך אני עושה את הארוחה הכי כיפית, הכי טעימה, שכולם אוהבים ובלי מאמץ. ככה. קודם כל אני לוקח תפוחי אדמה, במקרה הזה שמתאימים לצ'יפס, מתאימים לטיגון. אפשר גם לזהות את זה, השקית אדומה, תפוחי אדמה אדומים, דזרה, מה שאנחנו מכירים. תפוח אדמה בשרני ומעולה לצ'יפס. עומרי, כשאתם פנויים תקלפו אותם בבקשה. יש לי כבר כמה פה, אני אתחיל איתם. עכשיו, אני לוקח סכין ואני חותך את תפוחי האדמה לפלחים. מכניס את תפוחי האדמה. לוקח שמן זית, כף אחת. זהו. גורס מלח גס. יפה. עכשיו אני סוגר, וזהו. 20 דקות, חצי שעה, וזה מוכן. זה מערבב את זה, לא צריך לדאוג לזה בכלל. עכשיו, אני מכין את החלק שאם אתם לא זוג נשוי 30 שנה, כנראה שאתם לא יכולים לאכול את המנה הזו. תראו, רואים את כמות השום? המון שום, וכמובן טרי. לוקח סיר גדול ורחב, נוח. שם 3 כפות של שמן זית. מכניס מלא מלא שום בפנים. ולוקח רוזמרין. זורק את הרוזמרין, גבעול אחד פנימה. מקפיץ המון המון שום. לוקח עגבניה אחת שגירדתי בפומפייה, מוסיף אותה לחגיגה, מקפיץ את זה גם ביחד, והופה. אני לוקח עכשיו מחית של עגבניות, מאוד כלילה, 100% עגבניות מאיטליה. מה שאני רוצה לעשות זה להוסיף את זה לשום, להנמיך להבה ולבשל את זה על אש נמוכה עד שהשום מתרכך. זה פשוט מעדן, תקפידו על חומרים טובים וייצא לכם מתכון שלא תשכחו. אני מוסיף עגבניות קצוצות דק. מערבב את הכל. מכסה, נותן לזה להתבשל עד שהשום מתרכך. סליחה? זה פעם לפרנסז? לא. עברית? עברית ואנגלית. עברית ואנגלית. מה אתם עושים? אני ראיתי אתכם כזה, כל מיני כאלה. אנחנו מדברים על סרט שם, על ילד שרוצה להיות שף. והוא מתאמן כל יום, והוא רוצה... הוא רוצה לשבור ביצה ביד אחת, כן. והוא לא מצליח? בסוף הסרט הוא מצליח, וזה, הצלחה גדולה. את יודעת לשבור ביצה ביד אחת? לא. בואי. עומרי, שף, עולה, תביא לי בבקשה כמה ביצים. בואו לכאן. ייי. בואו לכאן. איפה? שלום. שלום. אוקיי. וואו, אוקיי. תראי משהו. אוקיי. כשאני אגיד לך, את נותנת פה מכה, חזק. כן. לא ככה, לא מפחדת. חזק, מרימה את היד ועושה ככה. בלי להפיל. ככה? כן, ככה. בלי להפיל. מוכנה? חזק. מכה, חזק. חזק. לפתוח. לא... סובבת את היד. ככה. סובבת את היד, אחי. עוד פעם. איך? אוקיי. עשית ככה ובאת לראות. לא להסתכל. חזק, חזק. חזק.
יפה! וואו. אוקיי. ראית? כן. יפה עוד שם. Did you anything? No, you just go like this. You just like move your thumb a little to open it. Oh, okay. Now she's teaching you. Now. אוקיי. לכו לשטוף ידיים. שטפו פה ידיים. אם גם לכם יש מתכון טעים במיוחד, ייכנסו לאתר ימי, שלחו לנו את המתכון, ואולי תוכלו לזכות בפרס. מתנת? צלחות חזקות, קלות ומעוצבות לארוחה מושלמת. קורל מבית קורנינג. אוקיי, עכשיו עם כל התענוג הזה, לחם חם, זה יהיה מושלם. אז מה שאני עושה, אני לוקח נייר אפייה מתקלה, אני מניח אותו על תבנית אפייה, לוקח לחם אחיד, תראו, אין לו קרס, הוא לא פריך, אבל אני מחמם אותו טוב טוב טוב, והלחם מקבל קרסט, והקרסט הזה, החלק הקשה, בפה, עם הרוטב, מלא שום, זה פשוט תענוג. אנחנו מגיעים עכשיו לחלק האחרון. אני לוקח טונה. יש לי פה טונה, מפילה טונה לבנה ושמן. אז מה שאני עושה, אני לוקח את הטונה עם השמן שלה. עכשיו, אני לוקח עגבניות טריות, פותח גם את זו לרבעים, לוקח גבינת מוצרלה, עם היד חותך חתיכות גסות, עכשיו מעביר לצלחות, זיתים. עכשיו, בואו נראה מה קורה עם הצ'יפ שלנו. פשוט ככה, מפזר. מנה כיפית. סוג המנות שבא לי עכשיו לאכול. אלפת רוזיליה. נעימה? כן, מאמי. את זה? תקחי לחבר'ה שם ממול בבקשה, ותגיד להם שהזיתים גרעינים, אז אשים לב. כבר אני מביא להם את המשך המנה. וואי, וואי. וזה, עכשיו ככה. נעימה? כן, מאמי. קחי להם את זה גם, בבקשה. גם את זה וגם זה? כן. בבקשה. אהלן, אהלן, אהלן. איזה כיף. אותך אני זוכר מ... מאיפה? הישרדות, האח הגדול. הישרדות, אני יכול לעשות הישרדות, תסתכלו עליי. מרוץ למיליון. מרוץ המיליון. מרוץ המיליון. נכון. וואי, אני חייב שלמד אותי איך חותכים פטרוזיליה ככה דק דק דק. אני אף פעם לא מצליח. לא, עזוב אותך אחרי לחתוך פטרוזיליה, כך. לחתוך פטרוזיליה, אתם צוחקים עליי. שום אתם אוהבים? אני חולה על שום. אז מתי היית במרוץ? עד איזה מדינה? עפתי בארץ. תגיד, ומה אתה עושה היום? אני גרפולוג ומטפל ב-NLP. גרפולוג, אני כותב משהו, אתה יודע... כן. כן? איך את נמצא דף, נעימה היא אישה מדהימה, מלאה בטוב לב, אישה מיוחדת, שגב משה, חתימה. קודם כל, אנרגיה מאוד מאוד גדולה, יכולת ארגון, פרפקציוניסטיות מאוד מאוד גדולה, יחד עם צורך בתנועה, בגיוון, בעניין. חייב, אם לא, אני משתגע. אני חושב שזה מה שנותן לך בעצם את היכולת לעבוד במטבח, גם לאלתר, זה הגיוון והעניין באמצע... במתכונים, יחד עם הסדר הכללי, עם הקז'ואל הכללי, עם... מה הנקודות לחיזוק? הפרפקציוניסטיות, קצת להתחיל לזרום קצת. קצת לזרום. קצת לזרום, להנות יותר. כן, יותר מדי כזה... זה. תדע לך שכל ההתחלה, אני איתך. ההתחלה והסוף. הסוף לא, כבר איבדתי את זה, יש לי בעיות קשב וריכוז. גם לי. תהנו, חבר'ה. תודה. אתם מקסימים.
תגידי, נעימה, מה את אומרת על איזה קפה ככה שחור, טוב, מלא מלא מלא, עם איזה קצת סוכר? בא לך? אני לא יכולה, יש לי לחץ. בוא נעשה את סופלי. רוצה את סופלי? כן.